אנחנו מכירים 28 שנה, ו-22 שנים אנחנו נישואים, ו-19 שנים אנחנו הורים ל3 בנות מקסימות שגם נמצאות פה, ו-16 שנה אנחנו לומדים בכל מיני קורסים למודעות רוחנית ולצמיחה אישית, וגם עובדים עם אנשים. ו9 שנים אנחנו עובדים ביחד במנטורס צ'אנל. ומנטורס צ'אנל זאת חברה שבעצם מביאה תכנים מעוררי השראה ממנטורים הכי גדולים בעולם, ואנשים בכל העולם עושים מדיטציות, ויש משהו כמו 2.5 מיליון. 2.5 מיליון זה גודל. נכון, זה גודל. וכל זה לא קורה במקרה. זה קורה כי החלטנו לעבוד בזה, החלטנו להשקיע, בדיוק כמו שמשקיעים בכל תחום אחר. ואני לא אומרת את זה בשביל ההשוואה, אני אומרת את זה כי גם אני גדלתי עם התפיסות שצריך להשקיע בלימודים, וצריך להשקיע בקריירה, וצריך להשקיע בכסף, אבל איכשהו בזוגיות נדמה לנו שאנחנו ניכנס לשם, וזה פשוט יזרום. אבל האמת היא שמה שלא משקיעים בו, שוקע. איך שאנחנו רואים את זה, שיש קושי בזוגיות, ולמי אין, לכולם, יש 3 טיפוסים שמתמודדים עם הקושי. יש את אלה שחותכים, יש את אלה שמתפשרים וסובלים, ויש את אלה שבוחרים לייצר זוגיות אחרת. ובשביל שנוכל להגיע למקום של בחירה, אנחנו חייבים לשחרר קצת מתפיסות העולם שקיימים לנו כרגע. אז אנחנו ניגע בזה עוד בהמשך. אל תדאג, זה לא הולך להיות חופר. ואנחנו פה בשביל לתת לכם השראה. אנחנו מביאים הרבה מהניסיון שלנו, של 28 שנה ביחד, 22 שנה ביחד. יש לנו הרבה כלים, כמו ששירי אמרה, עבדנו עם הרבה מנטורים, היינו בהמון סדנאות, עשינו הרבה, ואנחנו רוצים לתת לכם עם המון אהבה את כל מה שיש לנו, את כל הכלים, ואנחנו נשתדל לתת היום כמה שיותר. מה שהולך לקרות פה היום זה שבחלק הראשון אנחנו נספר את הסיפור שלנו, ותוך כדי הסיפור אנחנו ניתן לכם את כל התובנות, ותהיה פה חשיפה אישית, אז כל מה שנאמר נשאר פה בחדר, בסדר? ובחלק השני, תהיה הפסקה כמובן ב-11, ובחלק השני אנחנו ממש ניתן כלים של יום-יום, תכלס, כלים שימושיים שכל אחד יכול להשתמש, גם טיפים מאצלנו, דברים שאנחנו עושים ביום-יום, גם דברים שלמדנו, ופשוט נעבור איתכם דבר-דבר, כדי שבסופו של דבר אתם תוכלו להגשים את החלום שלכם בזוגיות ובכל אחד מתחומי החיים. אז תראו, אנחנו לא פה במקרה, גם אתם לא פה במקרה, וכולנו ביחד בחדר הזה לא במקרה, כי אין צירופי מקרים. זה פשוט היה צריך להיות ככה.